עוד לא מדויק בזריקה, זה הזמן של סולברג בעתה שתי. תליימריך, אנחנו איתך? אם יש לכם זריקה טובה, פשוט תיקחו אותה, זה מה שאומר בית הלקמי. יותר מדי פעמים הגענו לסוף שעון, אזור ה5 שניות, כשבכלל אין לנו מצב. ברוק סיילס אומר, אנחנו צריכים ליצור מגע, אנחנו צריכים להיות אלה, אל תיתנו לשחקנים של מכבי פשוט לדחוף ולהעיף אתכם כל הזמן. לא תמיד שפלקינס יראה יותר טוב, ומכבי ביתרון של 2. סולברג תקבל את הכדור. הופמן. הופמן נכנס פנימה ועושה נקודות. שוויון 39. פרקין לאנדרסון. פרקין אנדרסון. מספיק נעלה הופמן לזריקה הזאת, נשאר שם לעבירה, נגיע אחרונה ביד כולה, שיאפשר מכבי את ההתחלה. לוזנטל אנדרסון יתקופף שם שהופמן מציג נקודות וגם עבירה. הוא לא היה מאופס איפה עכשיו. הוא שמר לכיוון האמצע שבעצם באמצע עם כלום. ואנדרסון שהיה הרבה יותר מאופס ממנו ידע שהכניס לו סיבוב ושלושה, גם פעם קודם. נמצא בכדור מן הצד. הופמן יורד עכשיו אל הספסל. סוקר עולה במקומו למגרש. אנדרסון יש כדור. שעובר לבלומנטל. פרקין. אנדרסון מקבל אותו. לדריק שרף. הכדור פנימה לא טוב. 8 לפני ההתקפה, אנדרסון מנסה מול סולברג, כמעט גונב לו, שרף עכשיו לשער, עדיפה אחת, זה ישרת של אנדרסון ושל מכבי, אפילו מדבר שני שחקנים בהגנה, סוכר בצער. זה עכשיו עברה שלישית של אנדרסון מכבי, ואיך פשוט מאבד את הראש. היא שמרה טוב בהתקפה הזו, אבל אתה רואה את הלחץ מגיע לראש השחקנים שלה, עוד 60 ריבאונדים במקום להשתלט עליהם, פאולית שלא שריף, ולהם אנדרסון יש הזדמנות ל5 נקודות בהתקפה. אנדרסון על קו העונשין. 17 נקודות לאלן אנדרסון לא מחליט את הזאת. 3 נקודות לקשת, 2 מן הקו, 6 כללים מהשדה. פעזור אל אשקלון. לא פעם, נשאר מוקלמת. סוקר עכשיו עם ההתקפה. סולברג. צריך לעבור את דרק שרף. לעבירה עליו, אבל אני גדר. סולברג יודע, או פיקשן פה, הוא יודע שלשארף כבר אין רגליים כמו שהיו לו פעם, הוא תופס אותו רחוק מהסל, כשנכנסו לנו על הסל, גם האינסטינקט של דרק זה לשים את הידיים קדימה ולעשות סאפ. ממשיכה להיות 50% כל טיול לקו. כדור אחד לסולברג.
יחד למעלה מ-70 שנות כדורסל. הכדור הזה נכנס, אשקלון מגיע ל-40 נקודות מול 43 של מכבי. רואים רק 2 נקודות עדיין ללא סל שדה. צד אחר לוטנטל מוותר על הרקע, לשאר הנה ללחמש, שם שמה בעבירה עליו. האם זה ברוק סייב? של השופטים, של ווייט. ווייט נמעל שם, הוא יקבל את העבירה. בקו עכשיו ספון לזמן, ללא נקודות הערב, פעם ראשונה על הקו. לזמן, כמור הולך טוב, ומכבי עכשיו ביתרון 5. 2 דקות 50 שניות עד להפסקה. אשקלון כל הזמן רק נגיעה במכבי, מינוס 5. רוקסייל שמנסה שם לעבור את לזמן ומשיג את הנקודות. מי קוראת על ההגנה שלו? כן, זה תשלומים קורים, אתה יודע, זה כמעט טיפול את הכדור וכל השחקנים של מכבי עמדו והסתכלו עליו, תקלט עליו חזרה וכל זה. מעדיף שם את אנדרסון, אבל לא מספיק טוב. אשקלון רץ עכשיו עם שוקר לטולברג. מכבי מסתדרת כבר בהגנה, טולברג רוטט לשער, אבל אני לא מבין למה. לוטנטל, שרף, לזמן, שרף לשלוש, לא נכנס לו, לזמן לכדור חוזר, ברקין שוב שרף לשלוש, ועכשיו מכבי ביתרון 6, דקה 38. סוקה, בקסטר יחזור באשקלון. ווייט נגד אלן אנדרסון. אלן אנדרסון בעברה שנייה. מכבי תל אביב בדקות האחרונות משתלטת על ריבאונדים, ראשונה לכל כדור, וגם בדרך כלל בליגה שלנו עושה הזדמנויות בהתקפה אחת. וויז על המגרש, כמובן של אלן אנדרסון. מכבי עכשיו עם שרף, מייסקי, ברקין, לוטנטל וסטפון לזמן. אשקלון רועדת בדלי שתי הרגליים. 10 מ-8 והערב. 8 נקודות חשובה על הקו. הנה הקליפ.